החזירים, בני חזירות מירושלים, הפליצות האלה ממשיכים ומענים אותי גם בשתיים ושש דקות. עם כל הדברים שסיפרתי, עושים לי זמזומי בתוך המוח עם הזבל התת רמה תוצרת ישראל שהם החדירו לי לגוף ולראש בניתוח מוח וכפייה, רעשים של סוסית המטומטמים. דבר שבאופן ודאי הם יכולים לכפות רק על חסר ישע, הפליצות בני פליצות הזה, שאני מניח שזה מה שהם עושים. החיות האדם האלה שאלו הם אנשים שאין מי שיעזור להם, אני בטוח שהם עושים בדק בית לפני שהם עושים את הניתוח הזה, הפליצות בני פליצות האלה, והם לא יגעו בסנטימטר ביד. וביום שאני אשנה קו אני אגיד שלא היו דברים מעולם, זה משהו כזה, סימן שהם שיבשו אותי לחלוטין מבחינה מוחית. סנטימטרים לא יגעו לי בגוף החזירים האלה. השמה, בשעה 2:07 דקות, יום חמישי, 13 באפריל שנת 2023, הם מעצים אותי גם להסתובב ככה בגשם, בקור וזה, לא להיות במקום מוגן הפליצות האלה. הם עושים לי זמזום עוד יותר עוצמתי, שאני נכנס לחדר מוגן וכל פעם שאני מנסה להירדם, הם עושים לי זמזום כזה חזק בתוך המוח שאני אקום. ככה הפליצות בין הפליצות האלה, ודקירות כואבות וממושכות בכל עברי הגוף שפירטתי, והגירודים של הקרינה המזבלה שלהם על הפנים, במפסעה, בכף יד ימין, כל מה שסיפרתי.